אז יום שישי האחרון, אני ואשתי נסענו לשבת, אחרי שהרבה זמן ככה לא יצאנו לבד, ועברנו בשוק. עכשיו, אשתי שאלה אותי מה עושים במצב כזה, שאם יש אירוע כאן ועכשיו. עכשיו, מה שהסברתי לה, שלא תמיד יש אפשרות לשלוף. בסוף, כל כדור באזור רמי אדם ברמה שיש בשוק, אתה פוגע במישהו אחר חד משמעי. עכשיו, יש מושג שנקרא לירות באחריות. אוקיי, הרבה פעמים במטווחים זה כזה, אתה מגיע, כזה, אתה יורה, בבבבם, איפשהו פוגע, איפשהו במטרה, הכל בסדר. עכשיו, לא. אוקיי, כשאנחנו מדברים על אירוע האמת, אם הכדור לא פגע במחבל, זה פגע במישהו שעומד מאחוריו, ולכן אנחנו באימונים שלנו מאוד מאוד מקפידים על זה. אם הגדרנו מקום שאתה צריך לפגוע בו, במטרה, לא משנה איפה, במטרה, אז לשם אתה פוגע, ואם אתה לא פוגע, אז אתה חייב לנו שכיבות צמיחה, כי זה מחדיר את הדבר הזה, שלא סתם לרסס, זה נקרא באנגלית spray and pray, שאתה פשוט יורה ויאללה, וזה הרגל ממש ממש לא נכון, כי בסוף באירוע, ככל שאתה מתרגל לעשות את זה יותר ויותר, אז זה בדיוק מה שיקרה באירוע האמת. אוקיי, ולכן מאוד מאוד חשוב לתת על זה את הדגש. בתור חמושים, לכל כדור יש כתובת. ברגע שאתה שוחט את ההדק, אתה רוצה לשים לב בדיוק איפה הכוונות שלך, ורק שם אתה שוחט את ההדק, לא במקום אחר, באימונים. וכמובן במציאות, ככל שאתה תתאמן על זה יותר באימונים, ואתה תתמקצע יותר על זה, שאתה יודע לאיפה אתה שוחט את ההדק, ולא סתם איפשהו על המטרה, או בכלל לא על המטרה. אוקיי? עכשיו, זה משהו שצריך מאוד מאוד להתאמן עליו הרבה, כדי לעשות את זה בצורה הכי טובה באימונים, ובטח כדי בעזרת השם להגיב הכי טוב במציאות. אין מה לעשות. נשק הוא נועד להציל חיים, הוא נועד להרוג, וצריך לקחת את זה בשיא הרצינות, גם באימונים, ובטח ובטח שבמציאות. שלכל כדור יש כתובת, וצריך לראות, להתרגל, לראות באחריות. ואם אתם חמושים ואתם רוצים להרגיש הרבה יותר בטוחים מהאקדח שלכם, ואתם רוצים ללמוד איך לראות באחריות, בצורה הכי טובה שיש, הכי מקצועית שיש, אני מזמין אתכם להצטרף לאימונים שלנו, כדי בעזרת השם לקבל את הכלים הכי טובים, כדי שתהיו מוכנים. האקדח הוא לא נועד סתם בשביל היופי או בשביל העודף משקל על החגורה, הוא נועד להציל חיים ולא לפגוע חס וחלילה במישהו שאתם לא רוצים. אז אני מזמין אתכם, תיצרו איתנו קשר במספר כאן למטה, נשמח מאוד לעזור, נשמח לתת לכם את הכלים הכי טובים, שבעזרת השם תגיבו הכי טוב באירוע אמת, ושניפגש רק באימונים, אבל אם חלילה תצטרכו להשתמש באקדח שלכם במצב אמת, תעשו את זה בצורה הכי טובה. אז תשלחו לי הודעה במספר כאן למטה, נשמח לתת לכם את כל הפרטים, שיהיה לכולם שבוע חזק, ותזכרו לראות באחריות.